בעניין שקידת התורה, כיוון שהסגר התארך וגם עלול עוד להתארך, האם כדאי לנסוע הביתה כי אדם מתגעגע להוריו ולאחיו ולאחיותיו, וגם הם מתגעגעים לו? תשובה, במקרה למדנו את זה הבוקר במערל טיב התורה, נתיב ד', נתיב התורה פרק ד', שהתורה נקנית מתוך דחק. כלומר, אומר הרמב״ם בהלכות תלמוד תורה, מי שרוצה להיות תלמיד חכם, הוא לא יכול ללמוד מתוך עונג וכן הלאה. אם יש עונג, ברוך הבא עונג. אבל לא יכול להתנות את זה בעונג. כמו אלה שלומדים מתוך שנהנים וכו'. צריך מסירות נפש. ולפעמים לא רואים את המשפחה. ובזמנים עברו, כמו בזמן הגמרא, אדם לא, גם לא ראה את אשתו. לא ראה את אשתו הרבה שנים. היה רואה את אשתו בתשרי ובניסן. 5 חודשים לא ראה. לפעמים שנה. המקובל היה 6 שנים. למדנים 12. רבי עקיבא 24. חלשים 3 שנים. אחד הלך ללמוד, אמר טוב נו, ערב יום הכיפורים לא לומדים. עשה לבקר אשתי, ראה אותו חותנו, אמר לו ביקורת, השתוקקת לזונתך, גרסה אחרת לזוגתך. ומרוב עוגמת נפש, שניהם לא אכלו סעודה מפסקת. אחד הלך ללמוד בישיבה, חזר הביתה אחרי הרבה שנים, אשתו ראתה אותו, התעלפה ומתה. אמרו החכמים, מסכנה אני הזאת, חיכתה לו כל כך הרבה שנים והוא בא, התעלפה. התפללו כמה לתחייה. נכון, אמר אני לא אעשה זאת. הלך לבית הכנסת, הלך לבית, כן, אמר, תודיע לאשתי שחזרתי. לא שם בלמד, היה שם בחור צ'יק, אמר, אפשר לשאול שאלות? בבקשה. היה שואל, עונה, שואל, נער נבון. הוא בערך בגיל של הבן שלי. מי יודע מה קורה לבן שלי? מטפס על הגברות ורץ. ואם הייתי נשאר בבית, יכולתי ללמד אותו. והלך לו כל החשק, נשבר לרסיסים. טוב, אמר מספיק זמן עבר, הלך. הנער, הוא ממשיך. מתלווה אליו. שואל שאלות כל הדרך. טוב, מגיע הביתה, אשתו נמצאת. הוא אומר לנער, טוב, היה נעים, תודה רבה. אומרת לו אשתו, זה הבן שלך. כלומר, אבל בי שהאבא לא היה בבית, הבן התגדל בתורה,
כי הוא ידע שאבא שלו מוסר את הנפש על התורה. וזה נתן לו יותר כוח מאשר אם אבא שלו היה אומר לו, תלמד, מצווה גדולה ללמוד, תקשיב דבר תורה באורך הצהריים. הוא ידע שאבא מוסר את הנפש. אז הוא מסר את הנפש. אחד הגיע לעיר, עשו בנייה, הוא לא מצא את הבית שלו. רבי חכינאי הלך למעיין, הבחורות דיברו, אחת אמרה, נו, בת חכינאי, תבואי. אמרה, זה הבת שלי. הלכה הביתה, הלך מאחוריה, לא קרוב מדי שלא יגידו, מגיע הבית. כן, הרבה מסירות נפש על אשתו ועל ילדיו. קבוצות, זה במסכת יבמות סמר ג' כל זה. יש גם בגמרא, קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב. במי אתה מוצא תורה? במי שמתאכזר על בניו כמו עורב. עורב, יש לו ילדים לבנים, הוא לא הוא יודע, זה לא מטפל בהם. אז הוא מתאכזר על בניו, אין הכוונה מתאכזר, נותן להם מכות וזעקות, אבל הוא לא בבית, כי הוא הישיבה חצי שנה. אז הוא מתאכזר. אמרנו, הילדים גדלים. ולא בגמרא שם, ברא שבת למדה לבר ביטול תורה לגבי הילד שלו, להובילו מן החמה לצונן, לצונן החמה ולפייסו בגוזים. חם לעיקר לי, בוחן, נותן לו בגוזים. אז הוא לא לומד. עכשיו זה, כל זה לא באופנה, כי אדם הוא מפונק. הוא חייב לראות את אשתו כל יום פעמיים, ואת ילדיו כל יום ארבע פעמים. זה גם טעות חינוכית כזה, שמפנקים אותם. באנגלית מפונק אומרים ספוילד. וספוילד הכוונה רקוב. יש פסיכולוגית, שכחתי את השם. היא אמרה, צריך a good enough mother, אמא די טובה. די, לא לגמרי, לא לעשות כל מה שילד רוצה, אחרת הוא יצא מפונק, אלא די, כמובן לא מדדו, מה זה די, די. לכן אדם לא צריך להתבטל על התורה. יש חתונה, הולכים חוזרים, לא חייבים לרקוד שם ארבע שעות. אני זוכר, הרב לוינגר, זכרו לברכה, התחתן, ביום הנישואין למד בישיבה. החבר'ה נסעו לחתונה, נסע איתם, באותו אוטובוס, לא יודע. רבי שמעון אור חי, היה לו חברותה, חברותה התחתן, טוב, 70 מהם משתה. בינתיים רבי שמעון אור חי התקדם בלימוד, כל חייו ניסה להדביק את השבעה ימים האלה, לא הצליח. כי הוא למד בשקידה. שלפעמים הייתי לומד בישיבה ישנה חוב הרב קוק. אמר לי השמש הזקן, שעוד היה שמש של הרב קוק ז"ל, תפס אותי באוזן. אמר לי, בואי הנה, גינגלי, ילדון, טוב. אמר, אתה רואה את הכיסא הזה? כן. פה ישב הנזיר, 8 שנים רצוף ולמד. לילה, שם קרי, ישן. בוגר, אתה רואה? נטל ידיים, למד. ארוחת צהריים, רץ לברז, נוטל ידיים, חוזר, שקית אוכל, אוכל, לומד. יום שישי, שעה לפני שבת, רץ הביתה אל אשתו, מוצא שבת, רץ עם שקית אוכל. אתה מבין? ככה אפשר ללמוד. בסדר.
השריר, שקידת התורה, ולא להיות מפונק. מקום אחד כתוב, אל תלמיד חכם, שאל אותו שאלה, הוא לא יצליח לענות. אמרת הגמרא, הוא לא אכל בשר, הוא אנמי. אז אם כן צריך לאכול טוב, ברור. אבל אם אין, לא בגלל זה מפסיקים. בת במלח תאכל מים, במשורה תשתה, ולרס תישן, ובתורה תעמל. יחייבות, אומר רבינו עובדיה, אם לא חייבים לארגן בכוונה שיהיה רק פת במלח ומים במשורה ולישון על הרצפה. אבל אם זה ככה מזדמן, בכל זאת, תלמד. אשתי שלחה לי יוטיוב. הרב צבי קוסטינר, ראש ישיבת מצפה רמון, הודיע לתלמידים. אתם כבר פה חודשיים לא יצאתם, אבל עכשיו יש בעיות, הסגר וזה, נשארים עוד שבועיים. יש חודשיים וחצי. שמעו את זה, קמו, התחילו לרקוד ולשיר, תורת השם תמימה, משיבת נפש, וזאת. רבי יוחנן, דיברנו על זה מקרה בוקר. לכו למד, על זה עליו נאמר בשיר השירים. מים רבים לא יוכלו לחבות אהבה. את האהבה שרבי יוחנן אהב את התורה. מה קנה המידה? מה קנה המידה? כמה ללכת הביתה, כמה לא. הנה רשום לי שם. עבודת בחורי ישיבה הדורכים שירותם. מפקדת פרקליט צבאי ראשי ענף ייעוץ וחקיקה. אחד, מסודר תמיד, יגרות, אחד. פנייתכם בה העליתם שאלות רבות שענייני הסדר דחיית השירות לבחורי ישיבות שתורתם ובנותם הועברה לטיפולי. שתיים, בתשובתנו נציג בפניכם את העיקרון עליו מושתת הסדר זה מתוך תקווה כי הבנת העיקרון לא רק תסייע בידכם לתת מענה לשאלות שהצגתם, אלא גם תדריך אתכם בפתרון שאלות אחרות שיכול ותתעוררנה בעתיד. שלוש, כידוע לי, בקשתו של תלמיד ישיבה, דוחות רשויות הצבא, את שירותו הצבאי שזה על מנת לאפשר לו ללמוד תורה. על כן, בשעה שחבריו בני גילו מקדישים מיתותיהם, מרצם וכישרונם לטובת השירות בצה"ל, ניתנת לו אפשרות להקדיש את עיתותיו מרצו וכישרונו לטובת לימוד תורה. כלומר, כמו שהחייל מוסר נפשו בצבא, אותו דבר תלמיד. ככה כותבת מפקדת פרקליט צבאי. אפשר להתווכח, אסור להתווכח, אל תרבה שיחה עם האישה. ארבע, לא זו בלבד שמבקש דחיית שירות כאמור נותן על עצמו תנאי
לפי בתקופת הדחייה רק תורתו תהיה אומנותו, ואסור לו בוודאי להתפנות לעיסוקים אחרים זולת לימוד תורה, בין אם קיבל על עבור זה שכר ונמלב, בדיוק כשם שלא יעלה על הדעת שחייל שנקרא לשירות צבאי יעסוק באותו הזמן בעיסוקים אחרים. חמש, יאמר כי בתנאי זה חל על כל מי שביקש למנות עם הלומדים תורה במקום לשרת בצה"ל. רווק כנשוי, זה שהשלים את פרק השירות הצבאי, זה נמצא עדיין לפניו. אלה כאלה מחויבים, כי תורתם תהיה, אומנותם תהיה התורה, והיא לבדה. שש, מובן שאין פירושה שהתחייבות זו, שאין הם בני חורים להתפנות לעיסוקים משפחתיים, אישיים. הקו המבחין בין עיסוק שאסור לבין עיסוק שהוא מותר על פי תנאי ההסדר, מתמקד אומנם במהות העיסוק ובאופיו, אך גם בכמותו ובמשך הזמן שהוא דורש מתלמיד הישיבה שביקש להיהרג באוהלה של תורה, ולהקדיש עצמו ללימוד בעניין זה. כמות בהחלט יכולה להיות גם איכות. זה חקירה של רב חיים, שכמות כמו כזית לחם, זה לא איכות, זה לא אלא זה חלות, חליס של אכילה. ביותה עוברת את העיקר לתפל ותפל עיקר. דוגמה, רשאי גם רשאי לדעתנו תלמיד ישיבה לעשות מצוות ביקור חולים או מצוות צדקה. הרי מיתו של ספסל לימודיו ומבוקר עד ליל יעסוק במצוות אלו, בריא, כי אין הוא מקיים את התנאי תורתו ומנותו. וגם העילה לימוד תורה, בגינה נדחתה התייצבותו ונקמתו. סיכום, שבע, נמצא עיקר הוא לימוד התורה, ואין בלתו. זה שקיבל עליו את התנאי תורתו ומנותו, אינו רשאי להתפנות לעיסוקים מלאכות אחרות, שלא יעלו בקנה אחד עם התחיית התייצבות לשירות צבאי, ובתנאי שעליו לקיים כל זמן שהתייצבותו נדחת. ככה כותבת מפקדת פרקליט צבאי, הגיעו ימות המשיח, שהיא מסבירה לנו מה זה תורתו ומנותו. אם כן, כמו חייל, יש קורונה, אז החייל הולך הביתה. ועד הישיבות בארץ ישראל, לכבוד רום מעלתו, לא יודע, ישיבת בחור, רום מעלתו נכבדה, ועד הישיבת בארץ ישראל, חתום אלעזר מנחם בן שח, הרב שח. בעקבות עריכת הרשימות בחור, מפורסמות אינן צריכות ראייה, כי הזכות שניתנה לבן ישיבה להנות מתחיית יוסו מהצבא היא אך ורק בתנאי שתהיה תורת אומנותו, ולא יעסוק בשום עיסוק חומרי, הן בזמן הישיבה והן מחוצה להם. כל גדולי ישראל סמכו ידיהם על תקנה זו וראו בה תנאי בל יעבור. וכדי לאשר ולחזק את זאת, הננו פונים בקריאה גדולה לראשי הישיבות, מבקשים להקפיד הקפדה יתרה שחס וחלילה לא תצא תקלה מתחת ידם, ורק תלמידים שתורתם אומנותם כנ"ל יאושרו על ידם בקשר לתחיית המוסר. הבנו, קנה המידה זה חייל. ספר במדבר, יש מפקד כל יוצא צבא בישראל, ורגע יש מפקד שבט לוי, צבא השם, גם זה צבא. וסבא זו רצינות, גם פה זו רצינות. זה לא פותח כמובן משירות צבאי, לא קשור לנושא, אבל זו רצינות. בצבא אין היתרים מיוחדים בגלל הקורונה. כי האויב לא אכפת לו. אפשר לומר לאויב, פוס,
קורונה. כל יום ימיים מפגיזים. בסוריה, שם בחבל עזה, האויב לא נרדם. אין ברירה, צריך צבא. גם האויב הרוחני הוא לא נרדם. היצר הרע לא אכפת לו מקורונה או לא. אפשר לומר לו, תשמע יצר, תשמע, נו, באמת. קצת. יש בדיחה. למה הרומאים הצליחו לכבוש את אנגליה? כי כל יום, בשעה 5, האנגלים אמרו, כפופתי. עשו הפסקת מלחמה, לשתות, כפופתי. אנגלי שלא שותה כפופתי ב-5, לאו אנגלי הוא. אז בשביל מה שווה לה פה לא אנגליה? אז כל פעם הרומאים תקבו ב-5. טוב, זה בדיחה כמובן. אי, לכן, לא משנה, סייר שקידת התורה. על אף שיש קורונה, ועל אף. אנחנו לא יודעים כמה זה ימשיך. בפייזר אמרו, שנה-שנתיים. ראש מחלקה, לא זוכר מי, בארץ, אמר, 10 שנים. אחד אמר, לא ייגמר לעולם. ירגעו, זה ירגע, זה לא ייגמר לעולם. אבל גם 10 שנים זה הרבה. אז צריך להתכונן נפשית למצב הזה. כן. מה? ההורים מאוד מתגעגעים, זה נכון. אבל מה נעשה? וכשאדם הולך לצבא, הם לא מתגעגעים. מה? כן, כי ההורים עושים לחץ אימים. אבל מתגעגעים. וקצין קרבי, הוא הרבה פעמים הוא לא מגיע הביתה. אין ברירה. פעם כתבתי שקצין קרבי שמקבל חופש בשבת יכול לנסוע הביתה עם רכב. מבוסס על החתם סופר. אמרו לי רבנים, לא. הוא לא יכול לחזור הביתה ברכב. הוא בשבת בצבא, בשבת, יבוא מוצאי שבת. בוא, אנחנו רוצים לשבת איתך. מה חשב? נשב. שניים, שלושה רבנים גדולים, חשובים, לא יודע. אמר קצין אחד, לא זוכר, אלוף משנה, אני יכול לבוא להקשיב? כן, לא אדבר, טוב, תקשיב. דיברנו. אומר רק, אלוף משנה, אני יכול לומר משהו? לפני 4 חודשים, הייתי צריך להגיע לשבת הביתה. אמרו, אי אפשר, יש פה מתח על הגבול. לפני 3 שבועות, אני עולה על הג'יפ לחזור הביתה, עצור. יש פה בעיה, תישאר. לפני 2 שבועות, אני נוסע הביתה, מגיע הביתה. באמצע, יום השישי, דרינג, בוא. אני בא. לפני 1 שבוע, אני מגיע הביתה. אני מתקלח תחת המקלחת דרינג בו. ואני אומר, אם השבוע הזה, שזה בר מצווה של הבן שלי, קוראים לי לצבא ולא נותנים לי לחזור, הוא לא גמר את המשפט, התפרץ בבכי. אמרו הרבנים, אמרו לי, זה טוב, אתה צודק. נו, מה נעשה? הרבה קשה לו מאוד לקצין הקרבי. אולם החיילים נעשו מפונקים. המפקד אמר רוץ. אמא, המפקד אמר לי לרוץ. תביא לי את המפקד. מפקד, אתה אמרת לו לרוץ? לא, קצת ללכת מהר. תפסיק מיד. כן. פחד, יעשו לו צרות במשפטים ולא יודע מה.
איגוד אנשים, איגוד הזה. אז מתגעגעים. ויש הורים שבגלל שהם מתגעגעים לילדים, משדרים להם באופן תת מודע שלא יתחתנו. הם לא אומרים אל תתחתן. אבל הם יהיו שבורים, הוא יתחתן, או הבת תתחתן. והוא מרגיש שזה באופן לא מודע. והוא לא מצליח להתחתן. עד כדי כך. ויש אומרים, מה את התחתנת עם הבן אדם הזה? מי הוא בכלל? אנחנו גידלנו אותך, בלה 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 בלה. אמהות אשכנזיות תחת החופה. טוב, זה בסדר, זה בהתרגשות. אז מה נעשה אם הם מתגעגעים? מה אפשר לעשות? אתה לא הרכוש שלהם, ואתה תגיע כשתגיע. לפעמים נהדרים, לא יכולים, מה נעשה? עליתי לארץ. סבתא שלי בכתה. אמר לי, אתה עולה. אני הקלטתי, יש לי עוד הגדולה. אתה עולה. כואב לי מאוד הלב, כואב לי מאוד הלב. מה אפשר לעשות? אחר כך שהתחתנתי, באתי לבקר. שתראה. אחר כך נולדה לי ילדה, גם הלכתי לבקר. אחר כך כבר לא היה מי לבקר. אז בגלל זה אני לא עולה לארץ. בגלל שמתגעגעים. עליתי, כולם התגעגעו והיו עצובים. אחר כך אחי עלה, אחר כך אמא שלי עלתה, אחר כך סבא, אחר כך, אחר כך, אחר כך הבן דוד שלי, החילוני, ואחר כך בת דודה, ואחר כך בת דודה. בסוף כולם עלו, לא נשאר אף אחד. אבל היה צריך אחד ראשון. בסדר, אז היו עצובים, זמן מה. אחר כך היו שמחים. אי אפשר להיות כל כך מפונק. להיות רכוש של ההורים. ואתה תגור מול הבית שלנו. לא, הוא יגור איפה שהוא רוצה. איפה אתה רוצה לגור? באילת. איזה מטורף. טוב, טוב, אני מבטאר, אגור בראש פינה. בסדר, מה נעשה? זה לא חוסר כיבוד אביהם, אבל צריך ללמוד תורה. הבנו את העיקרון. כמה שאפשר, שקידת התורה, לא לתת שום דבר, להטריד וכל. אחד הוא מתחתן, יותר מסובך, אשתו עצובה, הוא חותם בכתובה. למה חתמת? אתה חתמת, אתה צריך לקיים. בקיצור, אתה חייל. פעמים החילונים אומרים לחרדים, למה אתם לא הולכים לצבא? בישיבה זה מסירות נפש יותר גדולה מהצבא. לא נכון. זה בכלל לא מסירות נפש, מי יודע מה. יש אוכל, יש דירה, יש הכל, מה זה מסירות נפש? אתה יודע איזה מסירות נפש זה להבין את התוספות? לא, זה נכון, זה עמל עצום, אבל זה לא מסירות נפש. עכשיו מזדמנת מסירות נפש. ככה השם נתן לנו מתנה מן השמיים. אני צריך לשמוח על זה. הנה, עכשיו אנחנו יכולים. אבל בשביל זה קשה. כתוב הרבה ספרי מוסר. אם נוצר מצב שקשה לקיים מצוות, צריך לשמוח שעכשיו אפשר להוכיח אהבת השם. בכל נפשך נגד יצר הרע, ובכל נפשך נוטל את נפשך, כל ימי הייתי מצטער, בכל מודיך, בכל ממונך. זה אהבת השם. כל זמן שלא הגיע לזה, איך הוא יודע שהוא אוהב את השם? אולי הוא אוהב את עצמו.
אבל נעים בישיבה. אחר כך הוא הולך הביתה, נעים לו בבית. הוא הולך מה שנעים. אפשר לדעת. עכשיו אפשר לדעת. ההורים בוכים, וצריך לנחם אותם. סליחה, אני לא יכול. סליחה, אני לא יכול. מקומי כאן. פעם סיפרתי סיפור, כתוב אחד מהספרים שלי, שכחתי איזה. על רבי יוסל מסלוצק. כנראה בספר אני לא שווה. ילד קטן קראו לו יוסל, בעיר סלוצק, לא יודע איפה זה. לפי הצליל זה ברוסיה. היה שובב גדול, זרקו אותו מכל תלמודי תורה. אז הסתובב ברחוב. הכיר בשמם כל החתולים והכלבים, וידע לטפס על כל העצים. יום אחד הוא שמע אבא שכועס על בנו. אמר, יהיה מעניין. טיפס על המרזב, גם בזה הוא היה טוב. ואמר, שמע את האבא. אני מזהיר אותך. אם אתה ממשיך להתבטל, אתה תהיה כמו יוסל. אמר אותו, יוסל זה לא טוב. חדלתי מיות בן אדם. הפכתי למושג. זה לא ילך. הגיע הביתה, אמר, אבא, אמא. כן. אני הולך ללמוד בישיבה, כי אני הולך בישיבה. זרקו אותך מתלמוד תורה ותלמוד בישיבה. כן, אני רוצה ללמוד בישיבה. כן, ודאי, יותר מכובד לזרק מישיבה מאשר בתלמוד תורה. לא, אני רוצה ללמוד בישיבה. מה ידעו מאושכם? איזה ישיבה? ישיבת וולוז'ין. תגיד, אתה לא נורמלי? הישיבה הכי גבוהה באירופה, אתה תלמד, אתה לא יודע כלום. אבא אמא. אם כבר, אז כבר. תכינו לי חבילה. הלך שלושה ימים ברגל, הגיע לישיבת וולוז'ין, נכנס. כן, צוציק, מה אתה רוצה? נדבר עם ראש הישיבה. שם, בסוף הפרוסדור. ראש הישיבה קראו לו רבי חיים מוולוז'ין. אמר לו ראש הישיבה, אתה יכול להיבחן בעיון על שלושה סדרים גמרא? סדר אחד גמרא? לא. מסכת אחת בעיון? לא. מסכת בביקיות? לא. פרק? לא. דף? לא. כמה גמרא אתה יודע? אפס. משנה? אפס. חומש? אפס. למה? לא אהבתי ללמוד. אז בשביל מה באת כאן? אני רוצה ללמוד. התקבלת. סידר לו חברותות. רבע שעה, רבע שעה, רבע שעה, ללמוד כל החומש. אחרי שבוע גם. סידור לחברותות ללמוד משנה. שעה, שעה, שעה. אחרי שבועים שלוש, גמר כל המשנה. סידור לחברותות ללמוד גמרא. שעה, שעה, שעה. לא גמר כל הגמרא. זה לא הולך ככה. אבל אחר כך כבר למד רגיל. קראו לו יוסל 18. כי הוא היה לומד 18 רצוף. 18 שעות רצוף. אל תנסו, לא כל אחד יכול. היו עמודים גדולים בישיבה. היה לומד מאחורי עמודים. כי תמיד באים חבר'ה מהסניף, מה שלומך, מפרים ללמוד. אז היו כמה חבר'ה שלמדו 18 שעות. לומד, לומד, לומד. יום אחד קבל מכתב מאמא שלו. יוסל, חזור הביתה. חוב החייטים עלה באש, אין לנו פרנסה. הלך לראש הישיבה, אל תחזור הביתה. שב, תלמד. הנה כסף, שלח לי אמא שלך. אחרי חצי שנה, עוד מכתב. יוסל, חזור הביתה. אמרתי לך. חוב החייטים עלה באש, אין לנו פרנסה, מרוב עוגמת נפש, אבא חולה. חזור הביתה. בא לראש הישיבה, אל תחזור הביתה. שב, תלמד. הנה כסף לאמא שלך. אחרי חצי שנה מכתב נורא. יוסל אבא מת. היה חולה מאוד. אמרתי לך, חזור הביתה. למה לא חזרת הביתה? חזור הביתה. פרץ בבכי. הלך לראש הישיבה שגם פרץ בבכי. אמר לו,
אל תחזור הביתה. שב שיבה בחדר שלך ותלמד. אמא, אני מצטער, מקומי כאן, אני לא יכול לחזור הביתה, הנה כסף. והמשיך ללמוד. אחרי כמה שנים, במקרה הזדמנו, אין מקרי, הזדמנו אנשים מסלוצק לישיבה. רבני סלוצק ומנהיגי סלוצק. רצו משהו. רצו מראש הישיבה רב בשביל סלוצק. אמר ראש הישיבה, כן, יש לי מישהו מתאים. הוא צעיר, אבל הוא טוב. תקראו לי פלוני, קראו לו פלוני, קראו פלוני, דיברו איתו נכבדי סלוצק ורבני סלוצק, אמרו, קנינו. אז אמר להם רב חיים, אתם מסלוצק? כן. פעם היה אצלכם ילד יוסל. כן, שובב מקצועי זה, הוא נעלם, לא יודעים איפה הוא. זה הוא. הוא יהיה הרב שלכם. אמרתי לך לשבת וללמוד. תראה, השטן איזה מרושע. כדי שלא תצמח תלמיד חכם, הוא שרף ברחוב שלם, והרג את אבא שלך. אבל אמרתי לך לשבת ללמוד. עכשיו, פעם ראשונה בהיסטוריה, הרב של סלוץ יהיה גאון. זה הסיפור. אז לא לדאוג, הרחוב לא יעלה באש, ואפשר כל חצי שנה, בדוחק, לחזור הביתה, ואבא יחיה לאורך ימים טובים, ברוך השם, ברוך השם. גם לא חייבים ללמוד 18 שעות רצוף, אפשר רק 17, או משהו כזה, אפשר, אבל זהו. אז אם ההורים עצובים, תצלם את הסיפור של יוסלה, ותשלח להם ותגיד, יצאתם בזול. טוב, עד כאן.